צער לך וצער לי, שר אריק איינשטיין. אני רק מדגים יחד עם מיכל, גברת רגב. רגליים תואמות על קו המעגל, אנחנו הולכים, הליכה כזה בכיף כמו בגן. רגל ימין, שני צדים. אחד, בצדת חילוף, שלוש, ארבע. משקל, צד תימני אחורה, בת יוצאת, אחת, שתיים, שלוש, וחוזרים לאותה חיזה כשהבן עובר החוצה, ואנחנו עושים בדיוק אותו דבר לצד השני. ימין ושמאל, אחת, שתיים, שלוש. משקל, צד תימני אחורה, שתיים, עוזבים את היד השמאלית בנים, ועוברים פעם, לא, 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 כן. אנחנו פעם שנייה עוברים תוך כדי סיבוב. אז בואו נעשה את זה דו-כיווני. וימין, שמאל, אחת, שתיים, שלוש. אופ, אופ, אחת, שתיים, שלוש. ויוצאת, ופעם שנייה. בחזרה, אחת, שתיים, שלוש. משקל, משקל, אחת, יד ימין נשארת אוחזת, ומתחת היד היא עוברת פנים אל פנים. גבו של הבן למרכז המעגל. אני ממשיך הלאה. פתיחה סיכול. פתח צד תימני הצידה, משקל משקל, צד תימני אחורה, ומסתובבים יחד. אחת, שתיים, שלוש, אחת, והבן מסיים בחוץ, ועושים בדיוק אותו דבר כשהחלפנו מקומות. ימינה. אחת ושתיים. אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, אחת, שתיים, שלוש, ויחד. הפעם מסיימים עם הפנים למרכז המעגל שנינו. מכאן, אנחנו בעמידה קשקשית, ידיים גובה כתפיים, אנחנו עושים את החלק הבא. ימינה ושמאלה, זה אותו צעד, רגליים שונות. ימין, שמאל, אחד, שתיים, שלוש. משקל הבת מסתובבת בשלוש. פעם שנייה, עושים אותו צעד שמאלה, אבל הפעם הבן מסתובב. אחת, שתיים, שלוש, משקל ימינה, והבן מתחת היד. אחת, שתיים, שלוש. ובשלושה צעדים הוא מסתובב שמאלה, ואנחנו מגיעים על קו המעגל. נעשה את זה ברצף. שימו לב, רגל ימין. ואחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, משקל, אחת, שתיים, שלוש. שמאל, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. הבן, יפה, על קו המעגל אנחנו אוחזים יד ימין על קו המעגל והולכים שני צעדים וצלת חילוף. ימין, שמאל, אחד, שתיים, שלוש, אני מסיים עם הגב החוץ, הבת מסיים עם הגב פנימה. עברות משקל, אחד, שתיים, לצד תימני לאחור, תוך כדי אחיזה. מכאן, אני מסתובב ימינה החוצה ובת מסתובבת ימין, סליחה, אני מסתובב ימינה פנימה, הבת ימינה החוצה, פנים אל פנים. אחד, שתיים, שלוש, צד תימני, אנחנו רחוקים אחד משני, בשיר אומרים בואי אישה, ביום זה אבילי, אז בואי אישה, אנחנו מושיטים יד ימין, בואי, יד שמאל אישה, מכאן, באחיזה הזאת, אנחנו עושים צדה תימנית לאחור, כשבת פונה שמאלה מתחת היד, ואנחנו עם הפנים לכיוון ההתקדמות, שני צדים על קו המעגל, שמאל, שמאל ימין, שמאל ימין, ועכשיו עושים בסיבוב, כשהבת הולכת קדימה בין אחורה, בשלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, מסיימים עם הפנים החוצה, במקרה אני עם הפנים למצלמה, אבל הגב שלי למרכז, ולהתחלת הריקוד אני מסובב אותה שמאלה כשפניה החוצה, ואני רק מלווה אותה, אחת, שתיים, שלוש, וישר נכנס לאחיזה של התחלת הריקוד. זאת אומרת, אנחנו נעשה את כל הקטע האחרון שנית, בוא אישה, כן, גמרנו, סליחה, אנחנו נעשה את הקטע שאנחנו על קו המעגל, אחרי המעבר, ימין, אחת ושתיים, עכשיו אני עם הפנים פנימה, קצת תימני אחורה, היא יוצאת ואני נכנס, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, בוא אישה, בוא אישה, אחד, שני צעדים, אחד ויחד, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, ומתחילים מההתחלה, ועם מוזיקה, אברהם חלפי, כתב את המילים, הלחן של יוני רכטר. בבקשה. Thank you.
צר לי על כך מעידות העיניים בואי שם ביום זה הביא לי לארוחת צהריים אשר נשוחח על דה ועל היי על אי השוקע במים על אבינו אדם על אמנו חווה ועל מלאכים בשמיים ואם מלאכים לא היו ואינם נשוב נדבר על חווה ואדם צער לך וצער לי על כך מעידות העיניים בואי שביום זה הביא לי לארוחת צהריים שוקע במים על אבינו אדם על אמנו חווה ועל מלאכים בשמיים ואם מלאכים לא היו ואינם נשוב נדבר על חווה ואדם צער לך וצער לי על כך מעידות העיניים בואי שביום זה הביא לי לארוחת צהריים